רוצה לסיים מסכת שמכונה מסכת ביצה, זה על שם המילה הראשונה במסכת, ביצה שנולדה ביום טוב. השם שלה האמיתי, הרציני, הוא מסכת יום טוב. היא למעשה בכל סדר מועד מרכזת את הדינים, את ההתייחסויות של המועדים בכללותם, מעבר ליום ראש השנה, פסחים וכן הלאה, סוכה, שכל המסכת לגבי חג מסוים, אז זה אותם דינים שהם דינים של יום טוב בכללותו. המשנה האחרונה במסכת היא כזאת: אין משקים ושוחטים את המדבריות, אבל משקים ושוחטים את הבייתות. אלו הם בייתות, עלנות בעיר, מדבריות, עלנות באפר. רש"י הוא מסביר ואומר, משום מוקצה. אנחנו לא נדבר על משקים, זאת אומרת, זה איזשהו נספח, אז נוכל לדלג עליו, לא נוכל, אבל נדלג עליו. שחיטה מותרת ביום טוב. אז מה שהמשנה אומרת בהבנה הראשונית, שאותן בהמות שנקראות פה בייתות, שחוזרות באופן קבוע בערב, מדבריות אגב, מדבר זה לא מה שהיום דזרט, זה חופש. זה חופש, זה ביצי חופש, זה